כשהייתי צעיר והיה לי הרבה אנרגיה, חשבתי שאני יודע הרבה. וביקשו ממני להיות סדרן עבודה. מישהו מוכן להסביר לרונן, הוא קצת צעיר, מה זה סדרן עבודה? והבעיה של סדרן עבודה זה שאין לו שום כלים להתמודד עם מישהו שלא רוצה לעבוד בחדר האוכל או לקום בשלוש בבוקר לעשות משלוח חופות. ואיך משכנעים? ולמזלי, ישב לידי בני. עכשיו, בני היה לו טיל קצר. אבל מעבר זה שהיה לו טיל קצר, הוא כל כך לקח את הכל אישי מול כולם, הוא דאג לכולם. היה לו גם המון ניסיון, הוא היה סדרן עבודה לפניי, עכשיו הוא סדרן תחבורה. הוא ידע בסופו של דבר איך להסביר לאנשים שהם כן רוצים לעבוד בחדר אוכל או לקום בשלוש בבוקר ומשלוח עופות. אני קיבלתי ממנו הרבה טיפים והקשבתי לו ולמדתי ממנו הרבה. הוא היה בשבילי, הוא היה מורה שלי, איך גם לעשות את העבודה, אבל לעשות את האיזון בין להיות רגיש לאנשים, לא לקחת ללב יותר מדי, אבל לקחת ללב מספיק. וזה אני למדתי מבני, ואני ממש רוצה להודות לבני על השיעור הזה. אני רוצה עכשיו, רחל נמצאת פה? או, נהדר. אז אני רוצה להזמין את רחל, שתספר למי שלא יודע או שלא זוכר, קצת על בני, ואיך נגיע לקיבוץ. ארכיון הרבה זמן, וחשוב לי, אתם יודעים שנעמי היא Wonder Woman. ודני... דני עבד עם אילן, פרנס דרוזי, מישהו יודע מה זה. ובקיצור, ועידית, היא לא בדיוק בגילי, אבל אני חושבת שאנחנו חברות מאוד טובות. אז זה כבוד. בני בנימין טולסטר נולד בגלדה, קנדה, באוקטובר 1930. גדל במשפחה עם שישה ילדים, כולל אח תאום. לבני היה אח תאום. ליזה הייתה הפתעה גדולה. בבגרותו בני למד ראיית חשבון ועבד בחנות של אבא שלו. ואת הידע הזה של ראיית חשבון, יחד עם איזה תכונה, לדעתי, איזה נטייה, לעבוד בצורה מאוד מסודרת ומאוד מאורגנת, הוא ניצל אחר כך בכל התפקידים שהוא מילא פה בקיבוץ. בגיל 36 הוא הגיע ארצה. אבא שלו, שהיה ציוני וביקר בארץ הרבה פעמים, ביקש מבני לבוא ארצה לדודה בתל אביב. ואחרי שהוא היה אצלה כמה חודשים, הדודה הציעה לו להגיע לקיבוץ ללמוד באולפן, ללמוד עברית. ולימים הוא אמר שהוא בכלל לא ידע מה זה קיבוץ. הוא לא הכיר את הקונספט בכלל של קיבוץ. אבל הדודה הציעה והוא פנה לסוכנות ושלחו אותו ללמוד עברית. איפה? ולימים אני מצאתי באיזה דברי שבני כתב ללמוד עברית בכפר הנשיא, עד היום לא למדתי. אבל הוא ישב בכיתה באולפן במחזור התשיעי, בין הדי ראשונים. בזמן שהוא הלך לשחק סקראבל במועדון, הוא פגש איזה אישה ג'ינג'י, תוססת, מלאת מרץ, שרק לפני כמה דקות אני קראתי לה Wonder Woman, because she is, ובתוך פחות משנה הם התחתנו. וכבר עם סיום האולפן, בני התקבל לחברות,
ועבד בהנהלת חשבונות. מיד הוא ניצל את כל ההשכלה שלו והשנים של ניסיון בחנות. ולאחר כך, עם אותן תכונות בדיוק של ארגון וסדר, היה סדרן עבודה בימים שזה היה המקצוע הקריטי. והמשפחה גדלה, דני נולד די מהר לאחר מלחמת ששת הימים, כיתת היובל, כיתת היובל, רונן, כיתת ארבל, ועידית מרום, וכולם גדלו בלינה המשפחתית כבר. בהמשך בני עבר להנהלת חשבונות של מפעל הבונים וחישב שם מסכורות של כ-100 פועלים, זה מה שהיה בשנים ההם, והרבה לפני עידן המחשבים הוא חישב את המסכורות, הכל ראש עת בנייר. ובמקביל היה שנים מאוד רבות גם סדרן תחבורה. לאחר מכן ניהל את המרכולית כ-3 שנים, ורואים בדברי כמה הוא גאה שבשלוש שנים שלו המרכולית לא הייתה בהפסדים. מ-1981, במשך כ-30 שנה, בני היה מרכז קניות. שימי את הגב שלך. בדיוק, לרמקול. לרמקול? אני רוצה לראות אותם. טוב, זה עוד לא קרה לי, אני מוכרחה להגיד. בני מאוד אהב את התפקיד המיתולוגי של רכז קניות, והוא מילא את זה במסירות באמת מקסימלית. ומי שלא יודע מה זה רכז קניות, כי קופצים לצחר ולחצור ולראש פינה, אז אני אגיד בשני משפטים שבשנים ההם לצאת מהקיבוץ היה מבצע מאוד נדיר. ולבני היה משרד קטן, הוא היה יושב שם פעמיים בשבוע לשעה, וכל מי שיזדקק לכל דבר עלי אדמות, מחוט ועד שרוך נעל, רכזי ענפים, לא היה רכב, לא היה איפה לקנות, פנו אל בני בכל נושא והזמינו אצלו מכלי עבודה ובדים וחיתולים ובגדים לבתי הילדים, לכל הענפים בלי יוצא מן הכלל, וגם לחברים באופן פרטי, בעיקר לחברות. בני קנה מה שרק ביקשו ממנו, מבוסם לגוסטי ואלכוהול לרמונד והתנורים ומעילים, תיקוני שעונים, פיתוח צילומים, פנימיות לאופניים ואת האופניים עצמם אם מישהו רצה זוג חדש, תיקוני נעליים, you name it, בני ידע לעשות את זה. אפילו בקשות מאוד אינטימיות ומאוד דחופות בני ידע לספק. פעמיים בשבוע הוא היה נוסע העירה. העירה בדרך כלל היה חיפה, לעתים רחוקות תל אביב, והתרוצץ בין החנויות והסנדלרים והשענים וכל מה שרק ביקשו ממנו, עשה ככל יכולתו לספק את כל הבקשות והצרכים. בהיותנו אז כה מנותקים מחנויות ומתחבורה, הוא היה צינור החמצן של המשק ושל החברים.
ככל שהגליל התפתח ונבנו מרכזי קניות והתפתחה התחבורה, לאט בהדרגה התפקיד נעשה פחות חיוני, ובצער רב בני סיים את התפקיד הזה. בני אהב מאוד את הקיבוץ המסורתי ושמח, ואני נדמה לי שהוא היה אפילו גאה קצת, למרות שהוא אף פעם לא דיבר בגאווה, שהוא מילא תפקידים כל כך משמעותיים ושהוא עשה אותם כל כך טוב. מזה זמן רב בני סבל ממצב בריאות לא מזהיר, ונומי ועידית ורונן ודני מרחוק והמטפלות באמת ניסו מאוד מאוד לתמוך ולעזור כמה שיכלו. לפני בערך שבוע בני עבר לבית יונתן, מהלך לא קל לשום צד ובאף משפחה ובשום מצב, וכנראה אני מאמינה שזה לא מה שהוא רצה, והחליט שזמן לנוח. נעמי, דני, רונה, עידית, כל המשפחות, כולנו איתכם בצערכם. הדסה בשם המטפלות. הדסה, כמו שהיית אומרת לי כשאת ניהלת את הטקסים, תדאג שזה יהיה קצר. נכון, ואתה אף פעם לא עושה את זה. אני מקריאה שתי מכתבים ממש ממש קצרים. קודם כל מאמברלי, שהייתה מטפלת של בני 3 שנים. אז היא כתבה, How can I forget Benny? I am really so sorry to hear the news. Thanks to you and Benny for your care and love when I was there. I will always feel a part of your family, Amberly. And then there was Bonia. Bonia הייתה לשנה, משהו כזה. שנה. היא כתבה, I'm very sad to hear what has happened to you, Benny. I didn't expect this, and I cannot imagine you are not there anymore. You are like my father, Abba. When I remember spending time with you, I start to cry. I cannot tolerate that you are gone. God has good plans for you in heaven. You are a good person, and I am very, very thankful to you for loving me and caring for me. Bonia. לנעמי יש אח שגר בצורה, קוראים לו מייק. מייק, תרים את היד שלי. מי שלא מכיר אותך, שיגשת פה. ומייק כתב דברים על בני, על בני. קצת קשה לו להקריא, ויהיה לי תקריאה. תקריא בשמו. אני פגשתי את בני כשהתחתן עם אחותי הגדולה נעמי. אז, ב-1967, קיבוץ כפר הנשיא היה רחוק מאוד מביתי בצורה. והתראינו לעתים לא קרובות. אבל כשבאתי לבקר, קיבל אותי תמיד בחום, האח הקטן של אשתו. הכרתי את בני תמיד עסוק, משקיע בעבודה, מתייחס לרצונות של חברים, ומנסה לפתור בעיות ולשרת את הציבור. ביקורת הייתה לו. כשחשב שיש בזבוז כסף או סדרים, אי סדרים כלשהם, אבל אהב לשרת. כך אני קלטתי את בני. העבודה והמשפחה היו במרכז חייו, וגם סנוקר, כמובן. אני זוכר את השנים הטובות בהן בני נסע בתפקידים שונים בקיבוץ. סדרן עבודה, מרכז קניות, מנהל הסופר או מרקולית, אינני זוכר איך המוסד הזה נקרא בכפר הנשיא. אני זוכר גם את המשבר שהוא עבר כשהמוסדות החליטו להוציא אותו לפנסיה. הפרידה מן העבודה והתחושה שאתה אינך נחוץ, הן תחושות לא קלות.
התפעלתי מהיכולת והסבלנות שבני הפגין בהרכבת פאזלים של 1,000 חלקים ויותר. הפאזל היה מונח על שולחן האוכל בביתם של בני ונומי במשך ימים, אולי שבועות, עד שכל חלק היה מונח במקומו, ואפשר היה להכריז על גמר המשימה, תמונה שלמה. אם אינני טועה, חלק ממוסגרים תלויים על קירות בית פוסטר. בני, איש טוב שאהב את בת זוגו, אהב את ילדיו ואת נכדיו, איש שלא דרש הרבה והסתפק במועט, דייסה בבוקר, מרק בצהריים, ספורט בטלוויזיה. השנים האחרונות לא היו קלות לבני וגם לא למשפחתו. נומי סעדה אותו באהבה ובסבלנות. סעדו אותו גם הילדים והנכדים, כל אחד בדרכו ולפי יכולתו. בשנים האחרונות התווספו לצוות המטפל אמבלי, ובשנה האחרונה בוניה, שהפכו לחלק מהמשפחה ונרקמו קשרי משפחה אשר מוצאים את ביטויים גם היום אחרי לכתו של בני. הקשר ביניהם לבין נומי נמשך, והשיחות הטלפוניות היומיומיות ביניהם נשמעות כשיחות בין בני משפחה, דבר שמעיד על יכולתו המיוחדת של בני גם בתקופה האחרונה הקשה להעמיק קשר, להביע חום ואהבה לסובבים, להביע תודה על כל דבר שעושים עבורו. בני ידע להעריך את הטיפול שהוא ענק לו על ידי אשתו האוהבת, מוסדות הקיבוץ, המרפאה, המשפחה והמטפלות המסורות. בני יקר, איש טוב היית, אוהב ואהוב, נזכור אותך תמיד, שלום. טוב, אני אזכיר לכם שבני גם היה חוש הומור מצוין, אז אנחנו צריכים להרים קצת את האווירה פה, ואם יש לכם סיפורים מצחיקים, סיפורים שגם אם הם לא אמיתיים, זה בכלל לא חשוב, העובדות לא חשובות, העיקר שזה מעניין ומצחיק. אז כדי לפתוח את זה, אני כמובן, את מי אני אזמין? את אלק. ואני? כן, זה אתה. ואם יש עוד מישהו שרוצה להגיד כמה מילים, תרגישו חופשי בכפר הנשיא, מקבלים הכל. Hello? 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 Come to me. Okay? אני רואה שכולם שדיברו לפניי לפחות, אבא עם נייר יפה גדול, אז גם אני הבאתי נייר. לא כל כך גדול, אבל זה נייר, נכון? זה בסדר. אז אני יכול לדבר בנייר שלי. זהו, גמרנו. עכשיו אני שני דברים. אצל בני היה לי בשבילי שני דברים שחשובים לי. לא יודע אם חשוב לאף אחד אחר, אבל בשבילי היו חשובים. בני היה מרכז קניות. כשהוא היה מרכז קניות, אני אמרתי, בני, מה בני יודע בקניות? כי אז הוא לא היה, ואיפה הוא עבד? לבד ואלוהים יודע איפה הוא עבד. אבל לא בקניות. אז אני הייתי אז אז הייתי מנהל במשק. אז היה להרבה קניות, הרבה דברים לקנות. הייתי נותן בני רשימה דברים, ואלה הקשבתי, מה הוא יבין, מה לא יבין, מה הוא הבין, מה לבין. בני ספשייל. הוא היה מביא לי כל דבר שאפשר לדבר, על הדבר מה שאני ביקשתי. הוא היה מביא לי כל דבר וכל חוץ בי הדבר שאני ביקשתי. וזה לא הביא. אבל כל היתר דברים. הוא היה מביא לי רשימה גדולה, ממש כמו שצריך, אבל לא קשור מה שאני ביקשתי. אז בני אמר, לא, אתה בני. זה בני, זה בני. בני אמר, לא, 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 לא. זה מה שאתה חושב שאתה רוצה. אבל אני יודע מה שאתה רוצה. ואז הוא היה מבין עם מה שהוא חושב שאני צריך להיות. זה אחד של בני. היה עוד דבר של בני, שאני קשה לי לשכוח, כן? קיבלנו שולחן סנוקר חדש, אני לא יודע אם זה חדש, חדש בשבילנו. אז אני חשבתי שאולי אני אסקק,
אז הלכתי לבני במקרה, ואמרתי לבני, אתה יודע איך לשחק סנוקה? אז הוא נתן לי שובה כזה, כן, כן, אני חושב. אמרתי, או, זה טוב לי. אתה מישהו שאני יכול לנצח בקלות, כן. אמרתי, יופי, אוקיי, בוא נשחק משחק. הגענו לשולחן, א', שהוא הציע את המקלות, וזה אני ראיתי שבעצם הוא יודע קצת יותר ממה שהוא אמר לי, הוא התחיל לבדוק את זה מישר, לא ישר, אמרתי, או, זה לא נראה לי טוב, אבל זה בסדר. הלכתי לשחק. ואחרי שאני כבר הפסדתי, אני חושב שלוש משחקים, ארבע משחקים, הבנתי שבני כן יודע איך לשחק סנוקה. אז בשבילי, בני, שני דברים חשובים ביותר דעתי, א', הוא יודע איך לשחק סנוקה, ב', הוא יודע איך לקנות דברים. אז בני, שאתה שם למעלה, תקנה הכל מה שאתה רוצה, אל תשחק סנוקה עם מישהו כאילו יודע למעלה. אלק, תודה רבה. נכון שהסיפור היה נפלא? מה זה משנה העובדות? הנה. אז אני רוצה להגיד סליחה לבני בשם כל הנערים של הנעורים, שמחקנו את אלינוע והעברנו אותה לפורד, ומחקנו, רשמנו את עצמנו לסובארו ג'סטי, והעברנו... העברנו בקיצור כל מיני אנשים ממכוניות למכוניות, ורשמנו את עצמנו על המכוניות היותר שוות שהגיעו לקיבוץ. וגם אני רוצה לבקש סליחה על זה שבאחד באפריל החלפנו את כל המפתחות של הזה, והוא חטף עלינו קריז על עצבים, והקראנו מצחוק, והוא אמר, זה ממש לא מצחיק, אז סליחה. בשם בני והנהלת כפר הנשיא אנחנו סולחים. טוב, דני, רוצה להגיד כמה מילים? יש עוד מישהו שרוצה להגיד? טוב, אוקיי, דני. טוב, אני אשנה את כל הנוסח כי חשבתי שזה יהיה מעל הכאב הפתוח. אני בכל מקרה רוצה להגיד תודה רבה לכל ה... אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם שהגיעו רחוק, מקרוב. אני מרגיש את האהבה הזאת, אנחנו כולם מרגישים את האהבה הזאת, זה ממש מציף אותנו. מה שהתחלתי להגיד זה שאני משנה פה את הנוסח, חלק מהבדיחות גנבו לי, אז אני רק אספר גם כן כמה סיפורים. אבא יקר, הסתובבנו, התקבצנו כאן היום מלא אנשים לחלוק לך כבוד אחרון. חלק הכרת, חלק זכרת, ולאף אחד אתה לא זוכר את השם שלהם. אתה היית פה 57 שנה, דיברת מצוין, שלוש שפות, אנגלית, צרפתית ויידיש. עברית, כלום. כמו שכתבתי בעבר, האבא האולטימטיבי שבאמת רק... נתן, קנה, השיג והביא לנו... עוד מגיל 13 אני זוכר איך היה נוסע לקופץ לקנדה ומביא כל מיני ירושות מהחיות שהתחתנו טוב, כמו שהוא היה אומר. היה לו חוש הומור עצום, מלא בפתגמים שהיו ונשארו איתנו עד היום. This is how the cookie crumbles. And you are glutton for punishment. No favor goes unpunished. והוא כמובן אמר את זה מניסיון. גם אני דרך אגב. כל מי שהיה רואה בחורה יפה בטלוויזיה, she's built like a brick shit house. הוא באמת היה דמות שאנחנו, שכולנו באמת באמת אהבנו. עד יום האחרון, אח שלי מספר לי שהוא נפטר בחיוך, הסיפור האחרון זה ממש מלפני שבוע, הסתכל עליו ואמר לו, Whose son are you? רונן אמר, I'm your son, am I old enough to be your father? אז היא עברה איזה אחות ואמר, She's in love with me.
זה הוא אמר על כל עוזרת שהיא פעם הייתה חילית שהיא חברה שלו. אפילו שאלה אם היא שינה איתו. טוב, באמת אפשר לספר על הרבה הרבה דברים. אני גם קצת נרגש. באמת הרבה הרבה תודה רבה לכולם. זה עובד in English. Well, I'll tell you later. But yeah, he was very, very loved. Benny was a character. הדמות ציבורית, how would you say that in English? A public figure. Yeah, a public figure, not so much in speaking or any public speaking or community, nothing like that. It's just in his own head and within the family. You'll be very, very missed. רפי. תמר, אז אני חייב באמת לציין שהוא היה יושב איתי והיו נכנסים לסידור עבודה אנשים מוזרים, ברגע שהם היו יוצאים הוא עושה לי קרקטר. זה באמת היה... כאילו אנחנו יושבים כאן באולם שבימי כיפור משמש כבית כנסת, והיינו מקיימים תפילות לפני הרבה הרבה מאוד שנים בלי שהיו לנו מחזורים, ואחת הנסיעות שבני נסע להביא כנראה מתנות מדודות שהתחתנו אותו ועוד לא יודעת איך, הוא הביא ארגזים של מחזורים שאני חושבת שמשרתים אותנו עד עצם היום הזה, ואני זוכרת לו את זה בהרבה אהבה וכבוד. על כל אחד מהם יש פתק שמנציח את ההורים, נכון? על ידי ההורים. מהאחים בשם ההורים. כן, אז אני זוכרת לו. גם היה חזן? מי בן? הוא היה חזן כמו אלק. לא מי התוצאה? אלק לא, סיפור אחד, כל לוויה סיפור אחד, אי אפשר יותר. אחרי שניצחנו, אלק, אחרי שניצחנו אתה עושה לי נו, סוף כל סוף ניצחנו. Leeds United. טוב, בסדר, אז אנחנו סיימנו, אלא אם כן רונן רוצה להגיד כמה מילים. אז בשם המשפחה אנחנו מודים לכל מי שבא גם לפה וגם מקודם לטקס, וגם להזכיר לכם שמחר ויום חמישי, מחר ויום חמישי, בבית משפחת פורסטר, בין 10-1 ובין 4-8, הם ישמחו שתבואו, וגם מי שלא פה ולא שומע אפשר להעביר להם את השעות כדי שאפשר להתפגש עם המשפחה. Thank you.